כולם מכירים אותו, אבל זה לא שיר מסורתי. הוא פופולרי, הוא מאוד נפוץ. למה הוא לא מסורתי? כי אנחנו יודעים מתי הוא הולחן, וזה שילוב של כמה שירים. וטום בללייקה, קודם כל בללייקה, יהודים לא ניגנו בעיירה, אף פעם, זה לא כלי יהודי. וזה שיר שיותר מדבר ככה על נוסטלגיה למזרח אירופה מאמריקה. אבל השאלות הן מאוד יהודיות. נכון, נכון. אז לקחו את השיר הזה שאני הבאתי לכם, ועוד כמה שירים דומים, ולפי המוטיבים האלה, על פי המוטיבים, בנו את הטום בללייקה. אבל אני לא רוצה להביא אותו כשיר מסורתי, כי אני מנסה להיות נאמן למחקר, כן? ולהביא לכם באמת תודות אותנטיות. ויום היום הזה כמובן גם דוגמה, תודה רבה, כן? יש עוד כמה שירים כאלה, פשוט לא נוכל לשמוע את כולם פה, אבל באמת זה רפרטואר שלם של שירים, זה באמת מעניין. איך שואלים, איך חדים חידה, אפשר לחוד אותה בלי שאלה, כמו כאן, in wald wachs dos, in krom rend dos, מגיטריר ואינדוס. מה זה? ואו באקסדוס, קרום אינדוס, מגיטריר ואינדוס. מה זה קרום? קרום חנות. מה? חנות. חנות. מה? אבלום? לא, לא אבלום. נשכים בלום. ואו באקסדוס, קרום אינדוס, מגיטריר ואינדוס. החידה הזאת ממחישה מה שאמרתי קודם. זאת אלימות לגיטימית, כן? כי אני מבלבל אתכם לגמרי, זה לא אני, זאת חידה מסורתית. ונותן לכם רמזים חלקיים, אין לכם סיכוי לדעת, התשובה היא כינור. עוד פעם, למה כינור? בעץ גדל, בחנות הוא תלוי ורק נוגעים בו הוא בוכה. לא חידה אפרת, אבל היא מסורתית. החידות דרך אגב, כמו שאמרתי על ברנשטיין שהוא קיבץ פתגמים, היה אדם בשם שלוימי בסטומסקי שבווילנה בשנות ה-20 פרסם ספר עם אוסף עם יותר מ-200 חידות. אז גם לחידות היו אספנים וגם ואנשים בעצם תיעדו חידות מסורתיות שאותם אני מבין. אפשר לחוד חידה, כן בשאלה, בשאלה הומוריסטית. Wer weiß, was bei Ihnen fällt? Wer weiß? Wer weiß, זאת חידה. Wer weiß, was bei Ihnen fällt? מי יודע מה חסר להו? הגנב. צילה ורבייס בוס ביינפלט, גנב. הגנב. זאת יכולה להיות שאלה ריטורית. בוס איז דה שוורסטה זאך אב דר ולט, דר קנן דייגן חסרוינס. או שאלה ריטורית אחרת, בוס איז דה גרינסטה זאך אב דר ולט, גבנה מייצה. מה הדבר הכי קל בעולם לתת את זה? החידה הראשונה, מה זה הדבר הכי קשה בעולם? להכיר בחסרונות של עצמך, אבל החידה השנייה אני אוהב אותה יותר. מה זה הדבר הכי קל בעולם? לתת את זה. כן. כן, בבקשה. הסוג מיוחד של חידות, אלה חידות שנוצרו בחדר ובבית מדרש. למשל, יהודי מגיע לעיר ששולט באנטישמי. הוא אומר שאם אתה תשקר, אנחנו נתלה אותך, ואם אתה תגיד את האמת, אנחנו נהרוג אותך. זה חידה מחדר. מה הוא צריך להגיד? אם תשקר נתלה אותך, ואם תגיד אמת, אנחנו נראה בך. לא נראה, נראה בך. אז הוא אומר, איינט ותרמיך אנגן. היום אתם תתלו אותי. אם זה באמת יתלו אותו, אז זה יהיה אמת, ואז הם צריכים לראות בו. אם זה שקר, אז אסור להם לתלות אותו. כאלה חידות לוגיות, כן, של בית מדרש. או חידה כזאת, ויפול בגל, קן מן אופסן, אף ניכטן הרצן. כמה
בייגלך, הנה כבר יש פה, כל הכבוד, אני רואה שהייתם בחדר, כמה בייגלך אפשר לאכול על בטן ליקה? התשובה היא כמובן, אחד, אינר ולנוכנרס, בזמן שני נכתב. או חידה כזאת, אינר עוד זה גחולם, אז הרפורט, הפשיף, מציין פוטר ומוטר. גישיף פרינציק. ארכן רטבן נור זיכלן מנוח אינם. אבל ארכן רטבן דם פוטר מדר מוטר. ווס דר ורטום. אחד חלם שהוא מפליג בספינה, ועם אבא ואמא, הספינה טובעת, הוא יכול להציל את עצמו עם עוד אחד, אבל הוא כן רוצה להציל את שני ההורים. מה הוא צריך לעשות? זאת חידה מחיידר. הוא צריך להתעורר. כן? כל הכבוד, רואים שקיבלתם חינוך, הוא צריך להתעורר, כי הוא חלם על זה. כן? שוב, רק שתדעו. אין לנו את זה כיכולת. חידה כבדיחה, זה עוד סוג של חידות. פרבוס פרמחת הון די אויגן בשסר קרייט. למה התרנגול עוצם עיניים כשהוא אומר בטק שלו? הוא קרקו. ולר קנו איסווייניק, הוא מכיר את המלל הזה בעל פה. וחידה כמשחק מילים. פרבוס כואב תגר לך שטקל מתאזיל ברנקופ. למה קונה הכומר את המקל? זה לא למה. בשביל מה? פרבוס. פרבוס? לא, לא, לא. במשחק מילים. זה משחק מילים, לכן הבאתי לכם ביידיש. פרבוס כואב את הגל, בדיוק. השטג מזיג מנקום. פרגל. אז זה כמובן משחק מילים שיכול להיות רק ביידיש. כי פרבוס זה באמת, כמו שציל אמרה, גם למה וגם על מה. על מה. ועכשיו חידה שהיא גם משחק מילים וגם בדיחה. איך זה? ובעצם החידה היא פתיחה, היא פתיח לחידה, פתיח לבדיחה. איך זה שיש לי בית ואין לי איפה להניח את הראש? אז תשובה הולכת ככה. Die Geschäften meine liegen tief in der Welt, Ostdorf und Dahmen. העניינים שלי ממש ברצפה, אז רצפה כבר יש. מיין שכנת שטר צונויף הבנק מתאבנת. השכנה חונגת אותי, כבר יש קירות. פון אלה מיין חלמס וגן פרנסה לא זיך אויס אבוידן. מכל החלומות שלי הפרנסה נשאר רק אבוידן. און איינר פון מיין בלחוביס עוד נרגגמן הצוזוק, ואחד מאלה שחייבים לי, שאני חייב להם כסף, הבטיח, אזוי בכביר ניצור מדוס וקסל, אם אני לא אשלם את השטר, ואת המרדקן דנדח, הוא יחסה לי את הגג, כן? כלומר, הוא יגבור אותי. נו, אובק שוין הגנץ גביידה, אובר וול ליקמן אבק דם קופפום, אז יש לי כבר מבנה שלם, אבל איפה להניח את הראש? אז זאת חידה שמשמשת כפתיחה לבדיחה בעצם. על החיים. על החיים, כן. אז כאן אני מסיים, ואנחנו דיברנו באמת על הפתגם ועל הבדיחה. אמרנו שיש חוטים רבים שמקשרים ביניהם, ושכל אחד יכול גם להפוך לבדיחה, ואומרים ש... לחוקרים שחוקרים את ההומור היהודי, אומרים שגם הפתגם ביידיש וגם הבדיחה, החידה ביידיש, סליחה, גם הם קשורים לבדיחות. ובזה אני אסיים בשתי מילים על בדיחה ביידיש. החוקרים חושבים שמייחד את הבדיחה ביידיש הפתעה כפולה. שיש בבדיחה ביידיש איזושהי הפתעה, שהיא מגיעה, קודם כל, הפתעה משנית, ואחר כך הפואנטה של הבדיחה מגיעה כבר בסוף. למשל, הבדיחה הידועה, שכשהבן
כשמספרים לעיקר בדיחה, הוא צוחק שלוש פעמים, כן? פעם ראשונה כשמספרים לו, פעם שנייה שמסבירים לו, ופעם שלישית שהוא מבין. כשמספרים בדיחה לפריץ, הוא צוחק פעמיים. פעם ראשונה כשמספרים לו, פעם שנייה שמסבירים לו. למה? כי להבין הוא לא יכול בכל מקרה. זה לא פריץ, זה כל יקר. אוקיי, זה יש כל מיני גרסות, כן. כשמספרים בדיחה לקצין, צוחק פעם אחת, רק כשמספרים. אין, אף אחד לא מעז להסביר לו, ואין סיכוי שהקצין יבין. אבל כשמספרים... אבל כשמספרים בדיחה ליהודי, הוא לא צוחק. קודם כל הוא אומר שהוא כבר שמע אותה, ובית שמספרים אותה אחרת. אז אני חושב שכאן אני אסיים, אם יש לכם שאלות, זה הזמן. ואני רק מזכירה לכם שאם ניקה לא רוצה להתראה, עוד שבועיים.